עמיטלי נולדה בניסן, כשהכל מתחדש מסביב. ילדה נבונה, חייכנית ושמחה, כן רואים שנולדת באביב. השנה זה ממש מרגש, עמיטלי שלנו בת חמש. לך נשיר בשמחה ונוסיף גם לך חיבוקים, נשיקות, עד אין קץ. עמיטלי, עמיטלי, אין כמוך בעולם, בעולם, עמיטלי, עמיטלי, אוהבים אותך כולם עכשיו ביחד, עמיטלי, עמיטלי, אין כמוך בעולם. עמיטלי, עמיטלי, אוהבים אותך כולם. סקובי דו בי דו. את יודעת, טייטס, כולם חושבים שעכשיו זה החיסונים שניצחו את הקורונה. אבל אנחנו יודעים את האמת, נכון? מי באמת זה שניצח ראשון את הקורונה? עמיטל. איך היא עשתה את זה? כשהיא הייתה בבידוד. מה היא עשתה? דקרת לים המלח. וגם? הורידה עליה את המים. כל הכבוד, טלטה, זה הכל בזכותך, את רואה? אז אנחנו רוצים לאחל לך שתהיה לנו שנה טובה, שמחה, לך ולכולנו יחד איתך, שלא נצטרך להיות בבידוד כדי לבלות כל כך הרבה זמן כיפי ביחד איתך, ושלא נצטרך את הדברים הקורונה האלה כדי שאפשר לתת לך חיבוק חזק, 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 נכון? חזק, חזק, עד שאפשר לנשום. שתמשיכי להיות כזאת ילדה שמחה וכיפית כמו שאת, שמכניסה לנו כל כך הרבה צחוק ושמחה לבית, נכון? שקוי. מכולנו באהבה גדולה, יום הולדת שמח! בהחלט! נתראות עמיטל טס בקרוב!